פאנל שהיה כאן בכנסת, פאנל של עיתונאיות וחברות כנסת, לילך וייסמן מגלובס, שלום לך, ושלום לחברת הכנסת יפעת שאשא ביטון מכולנו. אז מה זה פאנל של עיתונאיות וחברות כנסת? תתפלאי, לא הזמנתם אותי אגב, אבל בסדר. אז הפסדת, היה מרתק, בדיוק דיברתי על זה עם יפעת קודם, אם היינו יושבות כולנו ומדברות על זה בזירה אחרת, הדיון היה מרתק ואולי אפילו יותר. דיברנו על יחסים העדינים שבין תקשורת לבין הכנסת, איפה עובר הגבול שלנו ואיפה הגבול שלהם, ואני אספר לך... למה לא שיתפתם גברים, אם מותר לשאול? בדרך כלל נורא בעד... אוקיי, זה שיח נשי. אחת הסוגיות שאלתה שם, מה עושים באמת במקרים של מקרי קיצון? של התפרעויות כאן בכנסת כאלו ואחרות, של מישהי ששופכת כוס מים על חבר כנסת אחר. איפה אנחנו כתקשורת, אם אנחנו צריכים לסקר את זה, או שללכת לנושאים היותר רציניים? איך אנחנו מתמודדים עם הסוגיות האלה? מה משתלט בסופו של דבר על סדר היום? אני לא בטוחה שהגענו לאיזושהי הסכמה או דרך מוסכמת לעשות את זה. יש עוד הרבה עבודה לשני הצדדים. אז אני רוצה לשאול אותך אם את חושבת שנעשה עוול לחברי הכנסת בדרך הסיקור של מה שקורה כאן בבניין. לא יודעת אם נעשה עוול, אבל כן שוחחנו על זה שהרבה פעמים דווקא הפרובוקציות והגימיקים, אף על פי שלפעמים הם יכולים להועיל, אבל הרבה פעמים אנחנו יודעים שהם גם יכולים להזיק לאותו בן אדם שהוא נשוא הגימיק, אבל מה לעשות, הציבור אוהב את זה, זה מוכר יותר. לילך אפילו השתמשה במילה צהוב, והרבה פעמים מחפשים את מה שבאמת ימצא איזשהו מחנה משותף רחב יותר, והציבור באמת יתחבר אליו. אני אמרתי שאני עדיין... מנסה למצוא, ככה ללמוד את המשחק ולמצוא את האיזונים. אני הרבה פעמים מוצאת את עצמי מוותרת על המקום המוכר יותר, הפופוליסטי, או מה שיכול בעצם לייצר כותרות אל מול העבודה והמטרות שאני רוצה להשיג. אחר כך אני מקטרת, אוי, עשינו עבודה כל כך טובה, למה זה לא תוקשר? אבל אני מבינה בהחלט את המחירים, ואני מקווה שאני, את יודעת, אני עוד חדשה. שאני אלמד את הדרך לעשות את זה קצת מזה, קצת מזה, אבל לשמור על מי שאני. אני אשאל שאלה, למרות שאני חושבת שהתשובה היא כמעט ברורה, אם יש הבדל בין מפלגות שבהם יושב ראש המפלגה בוחר את הרשימה שלו, ואז בעצם מצריכה, במרכאות או לא במרכאות, לרצות אותו, אבל בעצם לא כך חשוב איזה פרופיל תקשורתי תקבלי לבין, ואני אשאל את השאלה אותך, מפלגות שבהם יש פריימריז, ואתה צריך להיות מוכר בציבור רחב ככל האפשר, ולכן הבולטות שלך, הבולטות התקשורתית בדרך זו אחרת היא משהו שהוא שם חיים אפילו. וגם על זה דיברנו, ואני אשתמש באותה דוגמה שנתתי קודם, דיברנו על חוק השבת של מיקי זוהר. חוק שאין הוא באמת התכנות ואין הוא סיכוי לעבור, ודאי לא בקונסטלציה הנוכחית הוא לא יעבור. מיקי זוהר נבחר בפריימריז, הוא צריך את קהל הבוחרים שלו שיצביעו לו. הוא העלה את הצעת החוק הזאת, אני מניחה, לא שוחחתי איתו, כדי למצוא חן בעיני קבוצה מסוימת שהוא יצטרך את הקולות שלה. הוא יצטרך להתמודד בבחירות הבאות, בבחירות ארציות, לא כנציג של מחוז כלשהו, והוא צריך קול מתוך המפלגה הזו. וככה הצעות חוק, אני לא רוצה להגיד פופוליסטית על זו, אבל הצעות חוק פופוליסטיות אחרות מוצאות את דרכן אל הכנסת כדי לזכות בתמיכת הקהל. אז אני אשאל אותך אם חברי כנסת יכולים לזכות באמון הציבור ובתמיכת הקהל, גם במפלגות שבהם יש פריימריז, אני לא מדברת על כולנו ועל יש עתיד ומפלגות כאלה, אבל דווקא דרך עשייה שהציבור יודע להעריך אותה. אז אמרה את זה יפעת קודם, בדיוק. אני חשבתי דווקא להפך, אני רואה יתרון בזה שאני לא צריכה לרוץ לפריימריז, כי זה מפנה אותי נטו לעשייה, אני פחות עוסקת בפוליטיקה, אני לא יודעת אם זה טוב או רע. אבל אני יודעת שאני פחות צריכה לרוץ, את יודעת, מאירוע לאירוע, ממקום למקום, לרצות על מצביעים מסוים שצריך לבחור בי בפריימריז. את צריכה לקוות שמשה כחלון בסיבוב הבא יחשוב שעשית את העבודה, שלך כמו שצריך. והוא בעצם הקהל שלך. לא, אני רוצה לקוות שאני לפחות יצליח בחלק מהמשימות שאני שמתי לעצמי, ושבסופו של דבר הציבור כן ייתן את ההד שאני ראויה להיות במקום שאני נמצאת בו. איפה הבעיה כאן? כשאת צריכה לרצות את יו"ר המפלגה שלך, את צריכה הרי למצוא חן בעיניו ובין היה... אבל אצלנו מאוד קל, כי הוא תמיד אומר לנו, תלכו עם מה שאתם מאמינים. אבל בסופו של דבר בולטות היא בולטות תקשורתית, ואם את רוצה להגיע, כדי שמשה כחלון יכניס אותך בפעם הבאה לרשימה, את צריכה בולטות תקשורתית. ושם קל מאוד להיגרר למקרה הקיצון. ולגימיקים ולכל מיני פעילות יותר צבעונית או הוצאות חוק פופוליסטיות. תרשו לי לצרף גם גברים לשיחה הזאת, אבל לא, מרב מיכאלי עוד מעט. חברת הכנסת מרב מיכאלי, שלום לך. אהלן. יושבת ראש סיעת המחנה הציוני, אבל התקבלתי דווקא לצחי כהן כתבנו, שנמצא עם חבר הכנסת אילן גילאון. עוד לא מוכנים. אז אנחנו כבר נהיה איתם ואני... כן, אנחנו שם? צחי. עוד לא. טוב.
כשתהיו מוכנים, אז תודיעו לנו. בינתיים אני רוצה לצרף את חברת הכנסת מיכאלי לשיחה הזאת. תגידי, את מה את חושבת לגבי הבולטות התקשורתית והפרופיל התקשורתי שמחייב חבר כנסת לפעמים לעשות גם גימיקים? את יודעת, אני חושבת שיש מרחב פעולה שהוא, אני לא רוצה לשמש במילה, אין לי יותר טובה מלגיטימי, אני חושבת שיש גימיקים שהם טובים, זאת אומרת, אם את יכולה לעשות, את יודעת, זה הקו הדק בקיצור, אני חושבת שנגיד אם אני הולכת, קמתי את השדולה למלחמה בהתמכרויות, בהתמכרות להימורים, וכשאנחנו נעשה את הכנס, אנחנו כן נביא מכורים שיספרו את הסיפורים שלהם, בשביל להבין למה נדרשת פעולה בעניין הזה, אז זה לא נראה לי גימיק לא לגיטימי, כי אנשים שמוכנים לספר את הסיפור שלהם כי הם מבינים שהם צריכים עזרה, וזה יעזור גם להביא את זה לידיעת הציבור, זה דבר שהוא בעיניי נכון. האם הוא נקרא גימיק? תגידי את לי לך. אני, כן, חד משמעית זה גימיק. יכול להיות שזה תורם להעביר את המסר ו... אבל יש דברים שהם לא תורמים להעביר את המסר, הם תורמים להשיח את הדעת מהמסר, ואז פחות רצוי. אני חושבת שבאמת, ודיברנו על זה, הבעיה היא שבאמת יותר קשה לתת קשב לתכנים, והרבה יותר קל להיגרר תמיד מבחינת הסיקור התקשורתי לפוליטי, למאבקים עם האישיים ועם הפוליטיים. שם זה המקום עוד יותר מסובך מהגימיקים, זה המקום הזה, שאם את רוצה רגע לדבר על המהות ולא על המאבק הפוליטי, הרבה יותר קשה. טוב, תכף נרחיב עוד בעניין הזה, אני רוצה לעבור לגימיק בכל זאת, למרות שהוא עצמו, חבר הכנסת אילן גילון, ממש לא גימיק, אבל הוא הביא איתו את הריבות שלו, אני חושבת. הריבה זה גם לא גימיק, זה פילוסופיה, זה תפיסת עולם. אוקיי, ידעתי שתגיד את זה, אבל הרמתי לך להנחתה, מה אכפת לי? כן, אבל את יודעת, אורית, כאילו, אנחנו הכתבים, אנחנו כבר רגילים לאכול את הריבות ולהכיר אותן, את הריבות של אילן גילון. אמרנו, ריבות. נכון, אתה צודק. אז שהפעם יביא משהו אחר, עוד פעם, אותו דבר, אנחנו רוצים קצת לחדש. קודם כל, למה, מה הדבר הכי חשוב בריבה? זה יכולת לבחור את הפירות הנכונים. זה הדבר הראשון, וגם זה מה שקשור למנהיגים. אבל הרבה פעמים הפירות הנכונים הם קצת... מנהיגים צריכים לדעת לבחור את הפירות הנכונים. רגע, אבל... ברגע שהם בוחרים פירות לא נכונים, הם לא מנהיגים. אבל אילן, פעם אמרו לי שעושים ריבות מפירות שהם כבר, אתה יודע, בשלים מאוד מאוד, שלא לומר אולי קצת רקובים. טעות, חס, חוף, חס וחלילה וחס. אוקיי, הפירות המשובחים והטובים ביותר, כמו בכל דבר, אגב, בכל אוכל, הפרודוקטים הם עקובים, וגם בפוליטיקה זה ככה. כן. והריבה הזאת היא תחת הסיסמה, עשו ריבה ולא מלחמה, ריבת היובל של הכנסת, יחד איתי במלאכה עשו יעקב מרגי ואיילת נחמיאס ורבין, וזוהיר בעלול, אנחנו היינו הצוות ריבה, וניסינו, זה תהליך, תביני, זה לא חקיקה שמחוקקים כן. חוק ורצים לספר לחבר'ה. ריבה לוקחת הרבה מאוד זמן, בעוד שכל האחרים הצטלמו, אני ישבתי ורקחתי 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 ורק עכשיו סיימנו, ומחר נחלק את הריבה. חלקה תחולק לחברי... היה משגיח כשרות, אני מבינה. לא רק שהיה משגיח כשרות, שר דתות לשעבר רקח איתנו. שימי לב. עכשיו, אתה יודע, זורקים לי פה מהצוות שלנו... לא הבנתי. אני שואלת אם רקחתם גם קצת פוליטיקה תוך כדי. כן, אנחנו למשל ראינו שחם מאוד במטבח, ומי שלא יכול צריך לצאת משם. החלטנו לחלק לחברי הכנסת את הריבה הזאת לחלק בצנצנות ולחלק ישר בכיס. דרך אגב, אמרו לי פה בצוות, אילן, שריבה זה מלשון סוכר. סוכר. וסוכר. ריבה הולך עם סוכר וריבה הולך עם סוכר. בכנסת זה לא תמיד כל כך מתוק. תראה, אצלי זה התפתח, אני בשכונה, הייתה לי שכנה מרוקאית ויום אחד היא אמרה לי, מה שתשים לו כאילו שוקר יהיה טוב. היא הייתה כל כך, היא הייתה הורים ותומים שלי, מנטורית כזאת. ויום אחד נזכרתי ברעיון הזה, נתקעתי עם 2 קילו חבושים, שמתי 2 קילו סוכר, והכל היסטוריה, ומאז אני עושה יותר ריבה מה שאנשים יכולים לאכול. בדרך כלל אני משלם לאנשים כדי לאכול את הריבה הזאת, אבל היום זה בחינם. ובסוף צריך להזמין את רופא הכנסת אחרי הרעלת סוכר הזאת שאתה מרעיל אותם. אורי, תחשבי שכל האנשים היום מדברים אחד עם השני בריבה, כמה זה היה כיף, כן? לא, אני רוצה לדעת למי שמת בכיסים ולמי נתת בצנצנת. לא יודע, אנחנו מחר מחליטים למי נותנים ביד, בכיס, ולמי נותנים בצנצנת. איך זה הולך? לא, אין לנו, יש לנו איזה רשימה כזאת. יש לך רשימה. זה לא פוליטי, זה לפי אנשים. יש אנשי ריבה ואנשי לא ריבה. הבנתי. יש אנשי כבושים, חמוצים, זה משהו אחר. טוב, חוץ מהיום הזה אתה עוד עושה קצת, מה שנקרא, פעילות מחוץ למשכן? חשבתי, אם את שואלת, אם אני עושה פעילות מחוץ לריבה. לא, יש לך קריירה.
מקבילה. קודם כל, תחשבי, אורית, שיום אחד יבוא מישהי שאלתי, מה אתה עשית בשביל מדינה? אני אגיד ריבה, כאילו, מיד אני אוכל לענות, כן. אני עושה ריבה כל הזמן, ככל שאני יותר כועס ויותר עצבני, ככה אני עושה יותר ריבה וחוסך כסף מפסיכיאטר. ואיך אמר דקארט, אני עושה ריבה, משמע אני קיים. כן. דרך אגב, אז אם הוא אמר מקודם שיש לו יותר ריבות מאנשים, אז זה אומר שבתקופה האחרונה הוא מאוד מאוד כועס, מאוד מאוד עצבני, לפחות קריירה אחרי הכנסת מאסטר שף. עשר, עד הריבה ממש טובה. אם יגידו עליי שאני חבר כנסת לא טוב, חרא חבר כנסת לא מעניין אותי. אבל הריבה שלי אסור לדבר שום דבר. הריבן מספר אחת של הכנסת. הריבן, אני רוצה לרוץ עכשיו למשרה של הריבן הראשי לישראל, והם רוצים לתת לי תקופת צינון. אז ריבה וצינון זה לא הולך. כן, התקבלת. חבר הכנסת אילן גילאון, תודה רבה לך. ביי. צחי, אל תאכל הרבה. תודה גם לך. אני אשתדל, צריך לשמור גם על כושר, כמו שאמרנו חג ילין. הנה, סגרנו מעגל מתחילת השידור. אני לא תוכל לעשות ספינינג. תודה רבה גם לך, צחי, ואני חוזרת אליכן כאן לפאנל עיתונאיות. האמת היא, זה היה די נחמד. טעמתם? מישהי טעמה? איזה שאלה, אני קיבלתי ליום הולדת. לא בכיס, וצנצנת? וצנצנת, קיבלתי ריבה אילן, והיא מעולה ממש, אבל ריבת גויאבות נדירה באיכותה. כן. אז אני, יש לי אימא שהיא באמת אלופה בריבות, ואני חייבת באמת לנפץ את המיתוס. זה עושים את זה מפירות יפים. כשאנחנו רואים תפוז יפה, אני רואה את העסיסיות, היא רואה אותו ריבה. כל פרי שהיא רואה, היא רואה אותו ריבה. אז כן. טוב, נחזור אבל בכל זאת לענייני היום והשעה. אמרתם שפה באמת יש חוט דק מאוד, או הבדל מאוד דק בין הקטע של הגימיקים לבין הקטע של עשייה וחשיפה תקשורתית עניינית. אמרת קודם בעניין הזה, חברת כסיפת שאשא ביטון, שאת מתוסכלת לפעמים מזה שזה לא מגיע לידיעת הציבור. כן, זה לא יש תסכול. חשבת מה, שתבואו לכנסת ואז כל דבר טוב שתעשו ישר זה יהיה כותרות ענק? לא, אני גם לא במקום של לחפש את הכותרות, אבל לפעמים אני אומרת, כי את יודעת, אני גם מחפשת את האיזונים, ואת מרגישה שבמקום הדברים של המהות, שהם יצאו החוצה, אז אנחנו פוגשים דווקא את הדברים שהם יותר פופוליסטיים, או אני יכולה לדעת דוגמה, באמת, הצעת החוק שעלתה בנושא של בני הנוער, הרגשתי שבתקשורת לא מספיק עסקו במהות, זאת אומרת, נכון, אני דיברתי אולי נינוח ורגוע והכל, אף אחד לא הצעת חוק, אם כבר הזכרת אותה, אז תגידי מה היא אומרת הצעת החוק. כן, הצעת החוק דיברה בעצם על הורדת גיל התעסוקה מגיל 14 לגיל 13, בחופשים בלבד, בצורה מבוקרת, במקומות מאוד מסוימים שיוגדרו, אגב, גם בחוק היום גילי 14, שר הרווחה בעצם הגדיר בתקנות היכן מותר והיכן אסור, כמה שעות מותר לעבוד, באיזה שעות, באיזה ימים והכל. השיח הפך להיות שיח של ילדים שהולכים לפרנס משפחות עניות, ובכלל דיברו על כך שהורידו את זה מגיל 15, מגיל התעסוקה בכלל, לגיל 13, ונוצר איזשהו סלט, ואני מודה, לא פעם עמדתי ואמרתי, רגע, אבל איפה הכל של מה שבאמת כתוב שם, איפה זה שזה רק בחופש, איפה זה שזה מבוקר, איפה העניין של הניצול שרוצים לדבר עליו? וכן, במקומות האלה לפעמים את מרגישה קצת מתוסכלת, אבל אני חושבת שזה רק מחזק אותנו, זה מלמד אותי את ה... זה מחשל אותי, נותן לי ללמוד את המשחק אולי קצת יותר מהר במקרים אחרים. ובסדר, זה חלק מהתהליך. חלק מזה. אני רוצה לחזור לעניין הפריימר, זאת מתקנה לפעמים. אני חושבת שדיברתי כאן עם חבר הכנסת יעקב פרי לפני כמה ימים, ושאלתי אותו על הפריימריז ועל זה שנתניהו החליט בעצם להקדים את הפריימריז ולמעשה ביטל אותם עד להודעה חדשה, כי הוא נבחר כמועמד יחיד של, הוא הוכרז כמועמד יחיד של הליכוד לראשות ממשלה, והוא אמר, האמת, אני חושב שנורא מקנים בנו, נורא מקנים ביאיר לפיד. יש קנאה במפלגות, כמו כולנו, מפלגות שלא צריכות, שחברי הכנסת לא צריכים לקטט את רגליהם ולבקש את תמיכת המתפקדים? הוקו לא. אני אומרת את זה באמת בכנות מעומק הלב. כשאת רצה מסניף לסניף, מחוג בית לחוג בית, ומתקשרת לכל המתפקדים, שלא יודע, מרב, מה את רוצה? טוב, אנחנו נבחר בך, ואת יודעת שהם לא מתכוונים. ויושבת חברת הכנסת יפעת שאשא ביטון ואומרת לעצמה, אני צריכה להיפגש עם עם שר האוצר, כחלון, ולסגור איתו את זה, ולקבוע באיזה מקום אני אהיה ברשימה, זה הכל. יש יחסי גומלין בדבר הזה.
יש לי עצמאות של יפעת שאשא ביטון אין, לא רק לה אישית כמובן, אלא לכל חברי וחברות הכנסת שהן במפלגות לא דמוקרטיות, וזה לא מפלגות קודם כל, אלה רשימות לכנסת, הן לא מפלגות כי אין שם חברות וחברים, אין שם גופים, אין שם מוסדות, זה לא מפלגה, זאת רשימה לכנסת. לנו יש מפלגה, אני באופן אמיתי קיבלתי מנדט, והמנדט הזה הוא שלי, אני קיבלתי אותו ויש לי זכות לקבל החלטות, שלפעמים לא יתאמו את מה שיושב ראש של המפלגה שלי חושב או רוצה, וגם לא אחרות ואחרים, ואגב, לפעמים יהיו בניגוד למה שחלק מהציבור, ה-50,000 האלה שבחרו בי, אבל אני נותנת להם ולהן דין וחשבון, חוץ מאשר לציבור הכללי, שגם לא, אני בוודאי, קודם כל, נותן הדין וציבור לכל העם, עם ישראל על נגזרותיו השונות. זה בכלל עולם אחר, ואנחנו, אני אומרת לך, אנחנו רואות ורואים את זה, אנחנו, חברות וחברי הכנסת, יש, זה התנהלות אחרת בתוך הכנסת, ואני חושבת שלילך תוכל להעיד על זה, זאת התנהלות אחרת בכלל, אני רואה את התקשורת שלי עם חברות וחברי כנסת ממפלגות כאלה, לעומת ההתנהלות שלי מול חברי כנסת מהליכוד, זה עולם אחר, זה מסע ומתן אחר ושונה לגמרי, ועדיף בהרבה. חד משמעית. ואני ברשותך רוצה לחלוק לפחות על פי תפיסתי. אני חושבת שאפשר למצוא יתרונות וחסרונות בכל אחת מהשיטות, אבל גם הפריימריז לא חף מחסרונות של באמת מחויבות לקבוצת אנשים מאוד מצומצמת. אנחנו מדברים כל פעם על אנשי מרכז של מפלגה כזו או אחרת, ואיך שהם מנהלים ומנפטים, ואיך צריך לרצות אותם. ואני אומרת לך ברמה, באמת, אם לדבר בכנות, אז אני מרגישה שאני צריכה לרצות עם שלם, לא רק את ראש המפלגה שלי. במקרה שלנו גם ראש המפלגה אומר, תעשו את מה שאתם מאמינים, תגידו את מה שאתם מאמינים. נכון, יש משמעות קואליציוניות וזה שכולנו מחויבים להם ורואים את זה משני הצדדים. אבל שורה תחתונה, אני מרגישה שיש לי יותר זמן לעסוק בפרלמנטרי. אנחנו נפגשים עם פעילים, אבל לא באותה אינטנסיביות ולא באותה צורה, ואני יותר זמן לעבוד. מילה אחת בעניין הזה. את יודעת, אני מסכימה, בפריימריז הם לא שיטה מושלמת, ואגב, לא צריך לבלבל את זה עם שחיתות. שחיתות יש תמיד ותהיה בכל מקום, והיא מועדת, תמיד יש מועדות לפורנות, איפה שיש כוח, ואת זה צריך לבאר. אגב, אני לא אמרתי את זה, אבל בסדר. לא, צריך לבאר. אמרת מרכז כזה, מרכז אחר, המכבסה היא ברורה, בחייך. שחיתות צריך לבאר ולהילחם בה, לא משנה איפה היא נמצאת. אבל בסוף זה דמוקרטיה. או שאת במשחק הדמוקרטי, כי כל החרות, החולות האלה נמצאות גם בבחירות כלליות. אז מה, נוותר עליהן? זה מה שנתניהו חותר עליו לפי דעתי, אבל אני אישית לא בעד לאמץ את השיטה הזאת. אני רוצה לפגוש עכשיו מישהו שבדרך כלל מבקר את המערכת הפוליטית. היום הוא היה אורח כאן במשכן, גורי אלפי, שלום לך. שלום אורית לוי נסיאל, אני נמצא פה מחוץ למליאה, נזרקתי מהמליאה אחרי שניסיתי להעביר חוק, פשוט ניצלתי את ההזדמנות שאין אף אחד במליאת הכנסת ולחצתי על כל הלחצנים של כולם והעברתי חוק ועכשיו גייז יכולים להתחתן, אז מיד אחרי שעשיתי את זה העיפו אותי החוצה. אתה באת לי פה, עושה הרבה בלגן, אבל אתה לא מנכ"ל הכנסת. יודע, אני יודע. תעדכן אותי מה קורה. איך הולך החגיגות? מנכ"ל הכנסת זה אני. החגיגות פה, הכל בסדר גמור. 4,500 איש פה, 80 חברי כנסת לקחו חלק בעניין הגדול הזה, ואתה לקחת מקום שלי משום מה, אפילו לא שאלת אותי. יש אנשים שאמרתם להם, חבר'ה, היום זה חג, אל תבואו? לא, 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 אמרנו לכולם שיבואו. בטוח. אנחנו אמרנו לכולם שיבואו. אני חיפשתי בעיניים אורן חזן, לא מצאתי. בבקשה, יש לך גם על נחש. תראה מה שהולך פה, וואו. גורי, אתה מפחד מנחשים? תרגיש בבית, אתה בכנסת. וואו, איזה כיף. צריכים להיות כל כך קרובים. אמרת לו שהוא בא לכנסת. אמרתי לו, והוא נבהל מהנחשים שיש כאן. אני לא אמרתי שיש פה נחשים. לא אמרתי, אין בכנסת נחשים. יש נחש אחד. בעלי חיים. אוי. אתם צריכים להביא הרבה בעלי חיים לאורן חזן. נכון. בלי שמות. מה זה בלי שמות? זה הכל לפי שמות, זה הכנסת, זה נבחרי הציבור. כן, כן, כן. אנחנו בחרנו. 100%, בסדר גמור, כולם. כולם הילדים שלך, אני מבין. כולם. הוא באמת מלך. אז גם נחשים היו כאן, ואני חייבת מילה אחרונה ממך, חברת כנסת מרב מיכאלי, לשאול אותך לדברים שאמרה שלי יחימוביץ' אתמול כאן באולפן הפתוח, מתחה ביקורת מאוד חריפה על יושב ראש המפלגה שלכם, על הרצוג, היא אמרה, זה לא נכון לעקוף ולתקוף את נתניהו מימין על כל מה שקורה בימים האלה, וזה גם לא אמין. אני רק יכולה להצטער על זה שיושבת איתנו. זה גימיק או שזה ביקורת אמיתית?
ועם זה אנחנו נסיים. אני אחזור על מה שמירב אמרה הבוקר, ואני חושבת שהיא צדקה. שלי יחימוביץ' האחרונה שיכולה להגיד את הדברים האלה בהודעה, לפני תקופת הבחירות, עוד התבטאה בהתבטאויות קיצוניות יותר ימינה מאלו של הרצוג עכשיו. טוב, אז אנחנו סיימנו בכל זאת בעניין אקטואלי ככה, הכל היה אקטואלי, אבל זה ככה על קצה המזלג. לילך וייסמן, תודה רבה לך מרב מיכאלי, חברת הכנסת מרב מיכאלי, תודה רבה, ותודה רבה גם לחברת הכנסת יפעת שאשא.